פרק סמך א'. רוח אדוני אלוהים עלי, יען משך אדוני אותי לבשר ענבים, שלחני לחבוש לנשבר לב, לקרוא לשבויים דרור ולאסורים בכך כוח, לקרוא שנת רצון לאדוני ויום נקם לאלוהינו, לנחם כל אבלים, לשום לאבלי ציון, לתת להם פאר תחת אפר, שמן ששון תחת אבל, מעטה תהילה תחת רוח כהה, וקורא להם אלי הצדק, מטע אדוני להתפאר. ובנו חורבות עולם, שוממות ראשונים יקוממו, וחידשו ערי חורב, שוממות דור ודור. ועמדו זרים ורעו צונכם, ובני נכר יקריכם וחורמכם. ואתם, כהני אדוני תקראו, משרתי אלוהינו, יאמר לכם, חיל גויים תאכלו, ובכבודם תתיימרו. תחת בושתכם משנה, וכלימה ירונו חלקם, לכן בארצם משנה יירשו, שמחת עולם תהיה להם. כי אני אדוני אוהב משפט, שונא גזל בעולה, ונתתי פעולתם באמת, וברית עולם אכרות להם. ונודע בגויים זרעם, וצאצאיהם בתוך העמים, כל רואיהם יכירום, כי הם זרע ברך אדוני. סוס אסיס באדוני, תגל נפשי באלוהי, כי הלבישני בגדי ישע, מעיל צדקה יעתני, כחתן יכהן פאר, וככלה תעדך אליה. כי כארץ תוציא צמחה, וכגנה זרועיה תצמיח, כן אדוני אלוהים יצמיח צדקה ותהילה נגד כל הגויים.